הנה. האילנית חזרה לאליהו. נו, ליאל, תשאיר. עוד הפעם? ישי. זוכרת שאבנו. לא, עכשיו כולם משחקים. בכלל, זה טלפון כאן. מה, את רוקדת? אני לא באתי. נו, הנה. You're grounded. נו. נו. לא יודעת, אני לא זוכר. נו. לירון? לירון? מה את אוכלת? אני לא שומע. וואו, כמה את זה הפרט שלי לידיים. אבל את יודעת. יש פה תה ושתיים לא שומעים, ישי. עם נאנה. לירון? נכון, זה כתר. It's not for you. It's not for you. תרגי, אני עושה. אני לבד. רגע, איך תשאירי לי, אבל תשאיר. אייל, אתה רוצה מים עם נאנה? תשאירי, אני אביא לך. לא? אוקיי, אייל לא שרה, רוצה. שרה. צלם. It's burning hot. כן. זה לא סודה, זה מים עם נאנה. הנה, יש עוד. זה תה. אבא, אתה רוצה מים עם נאנה או תה? שאלה תביני. מי? תורידי את הכתר מהראש, לא צריך עכשיו, תשאירי. תשאירי. תני לי. זה בלי סוכר. הנה, עוד הפעם אושר. תודה. ישי. לירון. תחליט. לירון. אתה אומר 50,000 שמות. צריך שלי לה, לירון, ישי בחוץ. ליאל? אני יודע, אבל מקודם אני לא דיברתי לשנייה, אני דיברתי לה, אתה אמרת לי את השם הזה. אני לא ידעתי. בפנים. אז תחליט אל תשגע אותי. או אתה מצלם את זה. יש לי הוכחות שלא אמרתי, תיזהר. יש לך הוכחות שאמרת, אתה תסתכל. לא, אתה צילמת אחרי זה. אולי, לא יודע. לא, עכשיו. תעביר חזרה, נראה מי צודק. כן, בהקלטה, יש את זה מצולם. גם עכשיו אתה יכול לעשות את זה. אתה לא יכול באמצע. למה? מצלם. כשאתה מצלם, אתה לא יכול. לא, עכשיו נגיד סיימת? כן. כן. מההתחלה. כן. אז זה הבא הקטן. אבל אתה לא יכול כשאתה מצלם גם. את מה? לירון? אבל את לא שרה. תראי, תדעי לך שהיא עובדת עליי, חבל על הזמן. לירון, אני לבד יושב לי, וחשב לי, כאן אהבתי, הכנת איתי, מה לא נכון עשיתי. נו, חזק, חזק. ואתי. אני אהיה רחוק, עובר לי, היא רואה את עצמה? חסר לי. יפה. וחושב לי חנה. הבנתי למה, איך זה עובד יותר טוב. תשאי לאבא. יא משוחד. וזה לדוד אייל, שצילם אותי עד עכשיו. הבנתי, זה רק עובר, תהפוך את זה. ליאל מספיק. No more sugar. אתה יכול אבל להפוך באמצע צילום את זה. קצת יאללה, קצת. תודה, נו. לא, אין בעיה. תודה. רומני. אין לי את זה עכשיו?